את הדבר הכי קרוב, אפילו אני זוכר את זה. ואז שושי מתעצבנת, ואז הלו, זה לא הזמן לרדת. את לא רואה, אני התחלתי עם העצמי. יאללה, תתקתק. ירדני, יאללה, נו. האמת שחזרתי לפני 15 שנה. רציתי, אוקיי, עוד הפעם. די, זה מה את עושה לנו? איזה אבא. אוקיי, 1, 2, 3 האמת שחזרתי לפני 15 שנה, רציתי להתחיל עם עופרה, אבל ראיתי ששושי יותר קרובה ויותר פנויה, אז... אבל אני בסדר עד עכשיו, אני יכול... נכון. רגע. אני עשיתי אבל את הטקסט בסדר או שאני צריך לחזור? מורה, מה את חושבת שאני כל יום בהקלטות? זה פעם ראשונה בחיים שלי. בסדר. אני התכוננתי אליו רק... אז מה אני צריך לחזור עוד הפעם? אוקיי, האמת שהגעתי לארץ עוד הפעם, 3, 4 בסוף ראיתי שהיא לא פנויה, אז ראיתי את שושנה. נכון. די, איזה הורים יש לי. אתם רוצים אני אעשה את כל התפקידים? ואז זה היסטוריה. היא צריכה להגיד. מוקדש רק. שנייה, אז תריצי את זה למעלה, כי... כשהגעתי לארץ, אז... עוד פעם. כשהגעתי לארץ, אז נדלקתי על עופרה. בקיצור, שושנה, עופרה. שושנה. טוב, עוד הפעם. בקיצור, עופרה יופי. אבל עשיתי בסדר עד ה-15 שנה והכל, זה בסדר, אני עברתי שלב, זה כמו בסוני. חתוכה. אבא, אתה כל הזמן מסתכל אליי, אל תסתכל אליי. אמא, את מעבירה מהר מדי. קרן, היית נהדרת. שלום לגיא ולירדן חיון. שלום גיא וירדן חיון. שלום. שלום. סיימתי, זהו? כן. 1, 2 ו3. לא! 1, 2 ו3. איזה דיליי, איזה...